הלאה. היי. אני רוצה הפוך, בבקשה. קטן או גדול? גדול. תודה. מה קורה, ענת? הכל בסדר, אני באמצע הנרחה עכשיו של סלקום נביגייטור, נדבר אחר כך. ואז אני לוחץ על נווט, והנביגייטור בעצם מביא אותי לאן שאני צריך. כל פרטי המסלול. גיל, טיפלתי בהגדרות של הנביגייטור, מה עם הספיקר של הנוקיה? טופל? כן, סיימתי עם הספיקר. בבקשה, אדוני, מכשיר שלך חזר מתיקון. תודה רבה. חבר'ה, מה העניינים? כל אחלה, הכל דבש. וואי וואי, בנות, אני חייב לזוז, יש לי ישיבה. שלום. שלום. כל חמישי אני אפנק את חברה שלי עם זר פרחים. יש לך משהו נחמד לתת לי? מתי המכשירים החדשים מגיעים לשטח? שבוע, 10 ימים, גיא. אבל חבר'ה, חשוב שכל הנציגים יהיו מוכנים לפני שהם יוצאים לשטח. אז מה, איזה אירוע מדהים סלקום ארגנה אתמול? כן, היה סוף הדרך, תראה, החבר'ה פשוט לא הפסיקו לרקוד. סלקום, הרבה יותר ממקום עבודה.